אהלן, מה נשמע? אני עדי משיווק סיפור, קידום אתרים אורגני. הסרטון הזה, זה יהיה פלייליסט, זה הסרטון הראשון. הוא מגיע לקדם את המאמר שאני אשים למטה בתיאור הסרטון על קידום אתרים לעסקים קטנים ולעסקים בכלל, אבל יש 9 שלבים, והסרטון הזה יהיה על השלב הראשון, שזה חיבור אנליטיקס ו-Search Console. אז מה זה שני הדברים האלה? בואו נתחיל מה-Search Console, בתכלס. Search Console, תחשבו על זה כמו משרד הפנים של גוגל. שם אתם רושמים את האתר, אוקיי? בשביל גוגל יכולים למצוא את האתר שלכם ולגלות את האתר שלכם מהרבה מקורות. אוקיי, הם יכולים מהסושיאל לגלות את הלינק לאתר, הם יכולים מהרבה מקורות. אבל המקור הכי טוב שאתם יכולים בשביל להודיע לגוגל על האתר שלכם, אם יש לכם אתר חדש, בטח אם יש לכם אתר חדש, זה ב-Search Console. אוקיי? ששם אתם יכולים גם לראות איך גוגל רואה את האתר שלכם. זאת אומרת, אם יש בעיות טכניות שמונעות מהאתר שלכם להיות מדורג בגוגל, נותן לכם לראות באיזה ביטויים, באיזה מילות מפתח האתר נחשף, באיזה מילות מפתח, איזה מילות מפתח הכניסו אנשים לאתר, זאת אומרת קליקים. נותן לכם לעשות הרבה דברים, כאילו, ולראות שם גם בעיות טכניות, אבל גם להודיע לגוגל שהאתר קיים בכלל. אוקיי? אז תחשבו על Search Console כמו משרד הפנים של גוגל. אוקיי? בגדול. כמובן אני אוסיף לינקים למטה, גם למאמר על Search Console לבד באתר, ששם אתם באמת יכולים לראות את כל מה ש-Search Console נותן, וגם כמובן למאמר על קידום אתרים. ואנליטיקס זה כלי של גוגל שנותן לכם לבחון איך ולראות איך המבקרים, ה-Search Console הוא לפני שהמבקרים נכנסים לאתר, אוקיי? ה-Search Console קורה שם שבן אדם מקליד בגוגל את המילת חיפוש, את מה שהוא מחפש, אוקיי? זה קורה לפני. האנליטיקס קורה אחרי. זאת אומרת, באיזה דפים ראו, כמה זמן נשארו שם, איזה פעולות ביצעו, אוקיי? כל מיני מידע עסקי שהוא מאוד מאוד חשוב כדי להבין איך המבקרים מתנהגים באתר, אוקיי? אני יכול לתת לכם דוגמה לאתרי חנויות. לדוגמה, אם מבקר כבר נכנס לאתר, כבר צפה בדפים, כבר זה, והתחיל את הצ'קאוט, התחיל כבר לקנות איזשהו מוצר באתר חנות מסוים. אבל בצ'קאוט יש משהו לדוגמה, לא הגדירו נכון, אני רואה את זה בהרבה אתרי חנויות, לא הגדירו נכון את המיסים, אוקיי? ואז שבן אדם בא לעשות תשלום, פתאום מתווסף לו איזשהו סכום שהוא לא ציפה מלפני זה, אוקיי? אז דברים כאלה אתם יכולים לראות גם על פי האנליטיקס, אוקיי? אם הרבה אנשים הגיעו לדף מחירה הזה, אבל לא קנו, אם אנשים לדוגמה הוסיפו לסל את מוצרים, הרבה אנשים הוסיפו לסל מוצרים אבל לא קנו בסוף. אוקיי? אז את כל הדברים האלה אתם יכולים לראות דרך האנליטיקס. אז אלה שני הכלים, זה השלב הראשון בקידום אתרים לעסקים קטנים ולעסקים בכלל. אוקיי? של לחבר את שני הדברים האלה. Search Console ואנליטיקס, זה הבסיס. בסרטונים הבאים יהיו את 8 השלבים האחרים. סבבה? אז אני שם את הלינק למטה למאמרים, גם ל-Search Console וגם למאמר של קידום אתרים לעסקים.
וזהו, אז אני הייתי עדי, שוב פעם, משיווק סיפור, ויאללה, תהנו, אחלה יום.